רוצה עכשיו אולי לפתוח בתקדים, באמת, תקדים בינלאומי, מישהי מאוד מיוחדת, שהחליטה לקחת את האירוע הזה בשתי ידיים ולהגיע לכאן מחוץ לארץ. כוכבת ענקית. אני לא מאמין שאני הולך להגיד את זה, אבל הנה זה קורה. גבירותיי ורבותיי, בריטני ספירס! יום מotherfucker! וואו, בריטני, לא ראינו אותך קצת בזמן האחרון, אבל לא השתנית. אהבתי, אחות שלי, אהבתי מאוד, אהבתי גם מלח, אהבתי גם פול, אבל את הסיפור הזה פה באמצע אהבתי יותר מכל. Very nice to have you, לא הבינה בעצם כלום עד עכשיו. Very nice to have you here. It's a great honor, you know, you motherfucker, and that's it. And, sorry, yes, of course, please. Respect. Yes, respect. Good evening. Good evening. קודם כל, יש לכם אחלה דיוטי פרי. קניתי DVD, סטריאו, אני קניתי פקטיים, מסעית, טרקטור, מסעית 30,000 טון, עלה לי $200. צהק. דיוטי פרי. רגע, מה, לא ידעתי שאת יודעת עברית. זה תימנית. זה היה צריכה להסביר מאיפה? אני בת תעברובת. תעברובת? כן. כן. אמא תימניה ואבא מגולני. כאן ועכשיו. כאן ועכשיו את עובדת עליי, תסבירי. קודם כל אני מכורה להערכת סחוג, זה מאמא מתימן, ואני אוהבת לשבת על עצים, לאכול בוטנים ולקלף בננות, זה מאבא מגולני. בכיף אני אומר, זאת אומרת, מה שאת אומרת לי זה שבעצם נולדת בארץ. במג'דל כרום בלידת עכוז. כשהראו אותי לאמא שלי, היא חשבה שנולד לה ישפן ורדרד. נשמע הגיוני. אז רגע, אם נולדת בארץ, איך הגעת אחר כך לארצות הברית בכלל? נחטפתי במבצע משותף של ה-CIA, ה-MTV, ה-FTP וה-CNN. אני, אפשר לומר, נערת תימן חטופה. בכיף. רגע, אוקיי, אז נולדת פה, נחטף לארצות הברית, מה את עושה בחזרה בארץ? שתי סיבות. דברי אליי, סיבה ראשונה, אני אוהב את זה. אחד, אני לומדת קבלה בצפת. כמו מדונה, מתחברת ליהדות, אהבתי. מה למשל, ספרי לנו ככה גימי קטן, מה למדתם בקבלה? נגיד הגעת רק היום, בכיף. אני אומרת ככה. היי, איזה חדר אתה רוצה? חדר זוגי זה $40 ללילה, כולל ברקפסט. אתה רוצה חדר מקורה? זה עם חלופים. עם חלופים. הבנתי, קבלה זה כזאת. כל הדברים שעושים בקבלה. אוקיי, הסברת את הסיבה הראשונה, אני חוזר אחורה, מה הסיבה השנייה שאת פה? אני מחפשת בן זוג. כאן ועכשיו את עובדת עליי, מה את מחפשת? בחור יהודי, מבית טוב, מתחשב, סובלני, שיש לנו הרבה דברים משותפים, שנאהב אותה מוזיקה, שנאכל אותו אוכל, לכופף ארנקים, דברים מהסוג הזה שכולם עושים. בכיף, אבל את יודעת, כל אחד מאיתנו יום אחד כופף ארנק. או רצה לפחות. בדיחה מצוינת. גדולה. בשוק. קראה אותה בצחוק ככה של... זה לאט לאט, זה מתחיל ובום. לכופף ארנק, זה ענק, זה רעיון גאוני. לכופף ארנקים. בריטי, תרשי לי בכל זאת ככה להקשות איתך קצת, כי אני קצת קובי מידן הישראלי. סליחה, כן. עיניים אליי, בריטי. אם את מחפשת בן זוג, זה חשוב, שאת, זה לא כל כך קל להיות בן זוג של בחורה כמוך. תודי. זה שאני מאוד צעירה. לא על זה אני מדבר. זה שלא עשיתי בגרות בתושבה בגלל הקריירה? בעייתי, אבל לא לזה התכוונתי. רגע, זה שאני מנסרת גופות? לא, את לא בכיוון, בריטני. אני מתכוון לעובדה שאת בתולה. את יודעת, בן הזוג שלך שמסתכל עכשיו, ואולי הוא מעוניין, צריך לקחת את זה בחשבון, לא? טוב, אז אם יש מישהו כאן בקהל או בבית שצופה בנו כעת, אז אני רוצה לומר לכולכם שאייל כל כך צודק. תודה. אתה כל כך צודק, אייל. תודה. אתה יודע מה? בא לי לקרוע לעצמי את השערות מהאף מרוב שאתה צודק. בן הזוג שלי חייב להבין שזה מה שאני. פה אין כניסה, אין. צריך להמשיך הלאה. גברת, להתקדם. האירוע הסתיים. אדוני, לא לעבור בו. קדימה. האירוע הסתיים. גברת, לא לגעת בסחורה. בריטני, הבהרת את הנקודה ללא ספק. אבל תרשי לי בכל זאת לשבת על זה קצת, כמו שאומרים. בחור מסתכל עלייך עכשיו, בחור צעיר, מאוד מעוניין, גם את מן הסתם תהיי מעוניינת בו. ההורמונים אצלו, איך אומרים, משתוללים. מה הוא אמור לעשות עם זה? אנחנו שכחנו משהו, אייל. מה? רומנטיקה. אפשר המון דברים לעשות. אפשר להחזיק ידיים, להסתכל אחד לשני בעיניים, לצחקק, להתחבקק, להסתכל על הירח. אפשר בתחת?
יש לי גם חלילית קטנה שאפשר לעשות בה כל מיני דברים קטנים. בסיטואציות מסוימות אני גם בולעת. בכיף, אז הבעיה נפתרה. כן? אני בטוח שהמון בחורים טובים ונחמדים מסתערים עכשיו על הטלפונים בבית, ויהיה בכיף מה שנקרא. שניפרד בשיר בריטני, איך אפשר? סרנדה. למה תמיד חייב הבחור לשיר סרנדה לבחורה? כי אם אני מרגישה שגיבת גילי... למה אתה עושה גם... לא, להפך, אני נכנסתי אני רוצה להחזיר את הרומנטיקה. אני מאוד אוהב את זה. זאת אומרת, אנחנו הולכים לשמוע עכשיו סרנדה. כן. לאהוב רחוק אפילו. כן, משהו שכתבתי במיוחד לערב הזה. איזה כיף. נתחיל במעט רומנטיקה, אני אוהב את זה. בריטני ספירס, בבקשה. אני חייבת ריכוז, תודה. אני חייבת ריכוז, רגע, פיתוח קול. קצת חימום קולי.